נושא של נדרים. אנחנו תקופה הזאת עסקים הרבה באתרות נדרים. ערב ראש השנה, יש הרבה שנגיעים ערב יום הכיפורים, יש כאלה שעשו את זה כבר ביטו ביער. יש את כל נדרי המפורסם. וזה מסוג הדברים שחובה, וזו חובה להבין מה עושים, אחרת זה לא עובד. אי אפשר להתפלל שמה לרבותיי, כל נדר, מותרים, הרי אני מסור מודע, אם אדם מבין, הבנה מינימלית, מה עושה, הוא לא עושה כלום. זה לא... תפילה אפשר, כתוב שאדם, שהתפילה היא בכל לשון, אם אדם מתפלל בלשון שלא מבין, בלשון הקודש, יוצא ידי חובה תפילה. קריאת התורה, אדם שלא מבין את כל קריאת התורה, קריאת מגילת אסתר. יצא ידי חובה, אדם שלא יודע מה העניינה של סוכה, להתכוון לעשות מצווה, יצא ידי חובה, לא צריך להיות... אנשים מתחילה דרכם, לא מבינים, בסדר. אבל יש פעולות שהן, הייתי מתכוון משפטיות, חוקיות, שאם אתה לא מבין מה אתה עושה, זה לא תופס, גם בחוק דרך אגב. שיבוא למישהו יגידו לו תחתום, אחרי שהוא גם מה לחתום, לא, אתה יודע שחדמת ערבות למשכנת לשכן שלך. לא ידעתי, אבל חתמת. יבוא לבית משפט, לבית דין, החתימה לא תופסת, כי לא הבין, אני לא חתם. צריך להבין, המנה מינימלית. אז יש דברים שצריך לדעת, אנחנו בתור בחור שמה צריכים להבין מה שיותר. כל דבר, למה יושבים בסוכה, מה אני עושה את קיעת שופר, למה הם היו ראש השנה, דיברנו על זה שבוע שעבר, מה אני עושה שהחיינו, חשוב מאוד להבין. שכן דווקא זו דוגמה, דיברנו שבוע שעבר, שכן, צריך לדעת, מי שמקדש ומברך שהחיינו בלילה השני עם הפרי, הוא צריך להבין מה קורה, כי אחרי זה גם יוצר מנבול, הוא צריך לדעת שמספק, לא יודע להגיד שכן על הקידוש שלו, אני אומר גם על הפרי, גם על הקידוש. אבל הרבה דברים לא חובה, פה זה מסוג הדברים שצריך לדעת אותם. אנחנו בעזרת השם, שבוע הבא כעת חיה, אני כבר מודה לכם, שעור רגיל לא יהיה, אנחנו נחתום על פרוסבול ישיבתי, זאת אומרת, כולנו נחתים ונחתום על פרוסבול, צריך להבין. הדבר נחתום על פרוסבול, צריך להבין מה אתה עושה, זה לא תחתום תלך. אנשים עושים מכירת חמץ, צריך להבין. כי אתה מוכר, אדם שמוכר אוטו ולא הבין שהוא מכר את האוטו, אתה לא קונה. למרות שהוא... חתם וקיבל כסף. צריך להבין, הבנה מינימלית. אז גם פה, זה חיוני שכל אחד מאיתנו יבין, יכול באופן כללי, מסך נדרים סיימנו עכשיו, הדף יומי, אבל באופן כללי, מה קורה. אז כמו שמעתי שם התורה נדרים שעושים פעם אחרי פעם, יש שם את כל נדרה. כל נדרה זה התורה נדרים, ואולי גם יותר מזה. זה דבר שצריך לדעת. פעם ראשון מזל מלא רבה חומר שהוא זה שאחראי לאמירות האלה שצריך להבין. אחרת זה לא עובד, הוא אומר זה התרומות ומעשרות. הוא אפילו אומר שחקלאי ששלח את הסחורה שלו לבית אריזה, אז אומרים לו, או שתביא, או שהם מורידים לו אחוז וקצת מהסחורה לתרומת תרומה ותרומת מעשר. עכשיו בעיקרון, התרומות ומעשרות זה לא רק תרומת מעשר, זה מעשר ראשון, מעשר שני או מעשר עני. זה יותר מ-80% יותר מ-20% מהתוצרת. עכשיו, הוא לא מרגיש את זה. הוא יודע שמורידים לאחוז בקצת, דרך כלל זה בררה, הוא לא מרגיש את זה. עכשיו, זה מלור בחתן, שכל מגדל שמביא סחורה לבית אריזה, ונותן ייפוי כוח למשגיח להפריש תרומות ומעשרות, צריך לדעת שבעצם 20% ממה שאתה הבאת, זה לא שלך. זה שייך ללוי, לעני, לירושלים, לכהן. בפועל זה לא יקרה, אבל אתה צריך להבין. אחרת מה המשגיח עושה? הוא עושה דברים שאני לא יודעת, הוא אומר, יש פה מעשר ראשון, יש פה מעשר שני, מוכן מטבע, אתה מגדל, זה לא מעניין, אפילו לא מתנגד לזה, זה לא טוב. אז צריך להסביר לו, תשמע, בפועל, אנחנו אומרים, לא תיפגע. רק אחוז וקצת שזה תרומה, תרומת מעשר, אני חייב להציע מסד, כי זה קודש שאסור לזר. אבל תבין, שיש פה כמות מסוימת שאותה אנחנו נותנים לעני, או ללוי, או עולים אותה לירושלים, בפועל זה נשאר מכל מיני סיבות הלכתיות, אבל... את התהליך חייבים מאוד להבין בדברים האלה. אז הוא פעם אמר, תור השם הזה מנור בך, שאנשים לבית הכנסת לכל נדרה, באמת זה דבר שצריך לעמוד עליו, ובטוחים שנדרה ושרה וחרמה וקונמה וזה, זה שמות של מלאכים. וכולם מתרגשים בכל נדרה. יש יישובים, יישובים חילונים שעושים עניין ביום הכיפורים. נצא לי להיות הרבה מקומות כאלה. אז רגעי השיא, זה כל נדרה ותקיעת שופר של אחרי נעילה. ששניהם, כן, תשובה שאכן נעילה זה כלום, זה הודעה שנגמר עצום, אפשר ללכת לשתות אחרי זה לאכול אחרי הבדלה, וכל נדרה זה התורה נדרים. אני הייתי מצפה שיבואו בסדר העבודה,
קוראים משתחווים בתפילת שחרית, שבוע בראש ישנה, תקיעת שופר, זה דאורייתא. אנשים נתפסים לדברים האלה, טוב. אנחנו עם ישראל, כנראה שיש בזה משהו, אבל פה נדרה, זה קטע מרגש, זה תחילת היום הקדוש, אבל בעצם זה עטרה נדרים, רק שנעשה בצורה יותר ציבורית. טוב, אז אנחנו נראה פה את הדברים של הטור. הטור זה רבי יעקב בעל הטורים, שהוא הבן של הראש, שהוא מזכיר אותו פה, הראש ישנה על הגמרא. הטור כתב את ארבעת הטורים, אור החיים, חושי משפט, אירועי דעי בן העזר. בעקבות הטור יש על הפירוש של מרן הבית יוסף. בעקבות הפירוש של הבית יוסף על הטור, כתב את השולחן ערוך, שכולנו עומדים. אז הוא מתייחס למנהג של כל נדרי, ואומר ככה. הרבה נכסים לבית הכנסת, כן, כלומר בערב יום הכיפורים, ונוגעים באשכנז, זה גם עוד מקום הנוגעים היום, שגונם שהתפלל מאתרים לכל העבריינים, כדי להתפלל עמהם, כן, אנו מאתרים להתפלל עם העבריינים, ואומר פה דבר מעניין, ואפילו אם לא יבקשו שיתירו להם, כן, לא באיזה עבריין, דרך אגב, עבריין זה לא משהו שיהיה בכלא, עבריין זה אחד שהוא חלבלות, עושה עבירות להכיס, כולנו עוברים פה משם עבירות, אבל הכוונה שלא מעניין אותו. שבו באמת הרבה אנשים מגיעים ביום הכיפורים לבית הכנסת, אז הייתי מצפה שיבקש מהגבאי, מהרב, תכניס אותי, לא, אפילו לא מבקשים. ופה משפט מאוד מעניין. דמר רבי שמעון חסידה, כל תענית ציבור שאין בו מפושעי ישראל, אינו תענית. זה אינטרס שלנו, של הציבור. זה לא רק אינטרס שלו, תכניס אותי בית הכנסת, תנו לי מקום, תביא לי מחזור סידור, אלא אנחנו הלא עבריינים, אנחנו הדתיים שנמצאים כל מה בית הכנסת, אנחנו משתדלים להקפיד קלה כבחמורה, יש לנו אינטרס שבקה לא כולם יהיו צדיקים, בין אישים דקדקי קלה כבחמורה, אלא יהיו איתנו גם עבריינים. שערי חלבנה, בסמני הקטורת, ריחה רעה, ומנה כתוב עם סמני הקטורת, זה כמו במסכת קריטות, שבכל תענית צריך לדאוג להביא איזה... לא, לא רוצה לדעת דוגמאות, מישהו שלא מקיים תורה מצוות, שהוא מזלזל, שאני לא יודע מה, בוא תהיה איתנו, חשוב לנו שתהיה איתנו. לא יודע, סיפרתי לכם פעם, הייתי באיזושהי שכונה חרדית, במקום שמדרתי להתפלל שם בירושלים, וחיפשו עשרה למניין, היו, אני הגעתי בין הראשונים, שם צריך צנטר, הצנטר, קיצור, הגיעו עשרה, סגרו את הדלת. פתאום אני רואה ש... זה שחיפש, וזה שצריך להיות ציבור, מסתכלים אחד על השני, פותחים את הדלת, מכניסים עוד אחד. הבנתי. שאני הייתי הבעיה, כי אני הייתי הכיפה סרוגה שם בסיפור הזה. זה... הייתי נראה אפילו יותר טוב מעכשיו, הייתי מחוץ הלבנה בדרך לחתונה, אבל מבחינתם אני פושע ישראל. אז רציתי לפתוח להם את הגמרא, אבל אני גם למדתי משהו בחיים. לפתוח להם את הגמרא, שולחן ערוך ללכות תפילה בציבור, להגיד להם שכל תענית שאין בה מפושע ישראל, אני נניח שאני פושע. אינה תענית, זה אינטרס שלכם שזה כיפה סרוגה ייכנס להתפלל לכם. אבל זה לא שכנע אותם. כשהיה 11 הם התחילו אשרי שבטר. שיהיה רב. מה זה אני רק לא נכנס למקום הזה. טוב, חבל. טוב, בכל אופן, זה רק כדאי לדעת שאחד הדברים היפים ביום הכיפורים, זה לא רק משהו חברתי, אלא זה משהו מאוד אמיתי, שכל הציבור, על כל גווניו, נכנס לבית הכנסת, זה חשוב. גם לעבריינים וגם למתפללים הרגילים. טוב, אז הוא אומר ככה, הוא מוציא ספר תורה של ילך ציבור ואוחזה בחיקו, זה כל מיני מנהגים, אוחזה, לא אוחזה, מי אוחזה, לא משנה מה, והוא אומר, כל נדרי ושרי וכו'. ופה מתחילה שאלה דקדוקית, מה אנחנו אומרים? האם אומרים די נדרנה ודי שתעבנה ודאחרימנה, שזה לשון עבר, ביום הכיפורים שעבר, עד יום הכיפורים הזה, זה מה שאומר. כלומר, אנחנו מדברים על העבר. אנחנו מדברים על נדרים ושבועות וקונמות וחרמות ואיסורים שנדרנו מיום כיפורים שעבר, שגם אז עשינו כל נדרי, עד יום הכיפורים הזה, שמכוונים להתיר הנדרים, החרמות והשבועות, אולי עברו עליהן וכדי להינצל מן העונש. כן, זה מה שאנחנו אומרים בתורה נדרים, כי הראיתי פן נלקט, יחס וחלילה, ועבור נדרים ושבועות. ושאלה גדולה, למה דווקא בזה מטפלים בערב יום הכיפורים? למה זה כזה חשוב? יש עוד דברים שצריך לטפל בהם. אבל בסדר, עם ישראל נהג, יש פה הרבה דרשות. לא נגדור את הדרשות של יום הכיפורים בבתי הכנסת למיניהם. יש כאלה שאומרים, בגלל שביום הכיפורים אתה בא להתפלל בפה, והפה שלך עשה טעויות. כשאתה נדרים, אז תנקה את זה. נדרים זה דבר חמור, בסדר.
קיצור, אנחנו עושים את הרן נדרים בכל נדרה. לכן גם יש לנו בורא כותב שבזמן כל נדרה כל אחד יגיד בלחש לעצמו את מה שהשליח ציבור אומר, כי הוא לא יכול לעשות את זה בשבילך. אתה נמצא, תגיד אתה, כל נדרה, מסרה, מחרמה, מקונמה, דין אדרת, יהיו מותרים, שביטים, לחלים ולקיימים ולא יהיו נחלים כלל. זה מה שאומר הטור, זה המנהג. ואז הוא מביא קושייה, בוקשה לרבן אותם. ככה הטור מביא שם רבן אותם. מה מועיל להתיר על מה שעברו כבר? מה זה? עברת נדרים, נדרת, קדמת בא מה? ברור שמי שעבר נדרו ממש, לא יעזור לו שום דבר. זאת אומרת, אתה יכול אולי למפרע לעקור את הנדר, אבל בוא נניח שאדם לא עבר נדר, אבל הוא רוצה להתיר אותו. מה שרובנו מבקשים בהתרה נדרים, מה זה המחיקת נדרים הזאת? זה לא מובן. וניג לומר, ביום הכיפורים זה, עד יום הכיפורים הבא עלינו. מה שנקרא מסירת מודעה. אני מודיע שנדרים מכאן ולאבא לחלין ובטלים. וגם מניג לומר, דין אדירנה ודין משתבינה, כלומר בעתיד. כי אמר שפשט זה המנהג, טוב, אני לא אריך בזה, אבל רק אומר שרבן אותם לא הבין מה זה התרה נדרים הגורפת הזאת. מה, אתה בא אומר, כל נדרים בטלים, מה זה? איזה מין דבר זה? אותה שאלה, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו על התרה נדרים הרגילה. ששם זה ברור שאנחנו בהתחלה בהתרה נדרים מדברים על מה שהיה. כן, שמונה רבותיי, זה כל נדרים שנדרתי, זה. אנחנו גם עושים מסירת מודע, גם נדרים שדור מכאן עוד. מה זה הדבר הזה? אתה בא לשלושה אנשים, לא משנה, עושים את זה כל אחד בנפרד או כל הציבור ביחד, ואז זה מחיקת חובות, זה לא... גם פרוסבול שאמרתי שיעשה שבוע הבא, אנחנו נבין, זה לא סתם. התורה אמרה ששמיטה תשמט, אני חותם לזה נייר, נגמר סיפור. אמרנו, לא, צריך להבין איך זה עובד, וזה עובד בצורה מאוד מסודרת. גם התורה נדרים. הפתרון של התורה נדרים, זה מופיע, וזה נכון, זה עוד רגע בהמשך. מופיע משניות, גמרות, הלכה. אם אדם נדר נדר שלא עושה על עצמו אכילת בשר, והוא החזיק מעמד שבוע, שבועיים, שלושה, אחרי שלושה שבועות הוא הזמין אותו לאיזו סעודת מצווה, והוא יודע ששם אוכלים בשר, ואם לא אוכל בשר בעל הבית יפגע, אני לא יודע מה, אז הוא הולך ליחיד מומחה או שלושה שמינים בכל נדרים, ומדבר איתם, הוא לא מתחיל לקרוא מהסידור, הוא מדבר איתם, אומר לי, תשמעו, ככה וככה, נדרתי להימנע מלאכול בשר ולסיבות כאלה וכאלה, ועכשיו המצב השתנה בגלל שהזמינתי לסעודת מצווה, ואני מתחרט, דברים השתנו, ואז בית הדין ישקול בדעתו, ככה זה עובד, בית הדין חושב, אתה יודע מה, בסדר, צודק, מותר לך, מותר לך, מותר לך, דרך אגב כתוב בהלכה, שגם אחרי שמתירים, אומרים לו פעם הבאה, אל תדור נדרים. אתה לא רוצה לאכול בשר, אתה אוכל בשר, אבל אתה תתחיל פה עם נדרים, אחרי זה תבוא אלינו שנתחיל להתיר לך. כלומר, תרן נדרים, כשהתחלתי זה משהו מסודר, רציונלי, זה לא להגיד כל נדרי ועשרי וחרמי ולהתפלל ולהגיד, או בית הכנסת ברב ראש השנה ביום כיפור, להגיד משהו וזו, אתה יוצא שמח וטוב לב, כל הנדרים נמחיקו. לכן רבן אותם לא מבין מה זה, אתה אומר, כל מה שעשיתי, כל התאויות, כל הנדרים שנדרתי, אפילו אם עברתי להם, תמחיקו, לא תמחיקו, אני מודיע בזאת שהכל מחוק, אין כזה דבר. ולכן רבן אותם אומר, כנראה שהמנהג הוא לא להתיר נדרים שהיו, כי זה לא עובד בצורה הזאת, אלא מסירת מודע. מסירת מודע זה בסדר? אחר גם מסירת מודע לא צריך לעשות לפני שלושה אפילו. אנחנו ככה בשבונג של התרה נדרים, עומדים עם שלושה שהם צריכים להתיר לי כי הם בדין, ואז הרי אני מוסר מודע לפניכם. אתה בעצם יכול למסור את המודע לעצמך. זה לא מעניין אותם. אתה מודיע שמכאן והלאה, גם אם פעם אתה תדור או תנהג מנהג שלוש פעמים, זה לא נדר. זה לא מעניין אותם. אבל איך שהתרגלו, השתרש, שומרים את זה ל... כן, גם לא מגיבים, בסדר, תודה. מה אני אמור לעשות עם המידע הזה שאתה מודיע? אז בסדר, זאת אומרת רבן אותם, המילה של כל נדרה זה מאוד הגיוני. כל הציבור עומד פעם בשנה ואומר, מי כאן עד יום כיפורים הבא? לא שעבר, אין לי מה לעשות עם מה שהיה כרגע. כל מה שאני עתיד לדור מכאן עד יום כיפורים הבא, זה לא נדר. בסדר, זה מקובל. זה גם שאלה איך זה עובד, אבל זה דבר שאיך שאפשר לעשות אותו. טוב, לפני שנדבר על המסירת מודע, אני רוצה בכל זאת. אז אם אני מתיר לי את כל הנדרים שאני עתיד לנדור בשנה הקרובה, אז אני לא צריך, אז בעצם התרת נדרים, אין לי שום צורך בזה, כי אני יכול לי.
רב שואל פה, יש שני דברים. א', השאלה מה קורה כשאדם נודר. אם אדם נודר, הוא אומר, אני זוכר שביום הכיפורים הכרזתי שכל הנדרים בטלים, אבל אני נודר לא לאכול בשר. אני לא, בשום פנים לא רוצה לאכול בשר, אני רוצה שזה יתפוס, אז התנאי הזה בוטל. אם אדם מודיע, סתם בעיני העולם, אדם מודיע שכל פעם כשאני אומר, משה, אני אתכוון אליך. ואחרי חודשה אני אגיד, משה, אבל לא אתה זהו. אז משה, מה שדעתי אז לא תקף, כי אני אמרתי, אני זוכר. אז יכול להיות שיש החלטה שאנחנו קיבלנו בידיעה שביטלתי, ואני בכל זאת רוצה שתהיה החלטה. הבד, יש לראות שזה לא עובד. באותה מידה שהרבה נתן לא מבין איך אתה עושה מחיקת נדרים עתידים, הוא גם לא מבין מה זה ההכרזה הזאת, מה זה? אם אתה תנהג מנהג טוב שלוש פעמים, אם אתה תדון לדע, אז תופס. אז מה אם הודעת מראש שלא? אבל נדרת, עשית, זה לא עובד ככה. כתוב בתורה, איש כי ידור נדר להשם, לא אכל דברו. אז מה אתה עושה מעקף, אתה נותן להצהרות, שמה שיהיה זה לא נדר, זה כן נדר. אז אחרי אנחנו מפחדים שאולי המסירת מודע שיש אנשים או לא, אילה, אז בשביל להיות בטוחים, אנחנו כל שנה גם מתירים את מה שהיה, וגם מנסים למסור מודע, ושנה הבאה עוד פעם. לכן התהליך הזה חוזר על עצמו. זה אתרה לעתיד זה לדברים בשוגג? נדרים בשוגג? לא שוגג, זה דברים שאתה לא תזכור, אנחנו גם אומרים את זה. שאתה לא זוכר בשעת הנדר את המסירת מודע הזאת. אם אתה זוכר, אז אתה בעצם אמרת, אף על פי כן אני נודר. ואז זה תופס. וגם אז, לא לפי כל הראשונים זה עובד. כאלה שכל יום שישי עושים, זה יותר קצר. נכון. יש פה, צריך להגיד, מקובלים בעיקר עושים את זה, לתוך אתר נדרים נכנסים גם כללות, וכל מיני מקובלים שעושים מטרות כללות, ויש פה גם דברים מוכנים. אני אדבר בנגלה. ברור שאני אמרתי, זה שעם ישראל עושה את זה בערב יום הכיפורים, בהתרגשות הגדולה, יש בזה משהו. זה לא סתם אקט הלכתי של אתר נדרים, אפשר גם לעשות את זה בכל יום אחר. יש פה איזה משהו רוחני, אבל אני אדבר כרגע על הנושא הנגלה. טוב, אז לפני שהמשך למסירת מודע, אני אדלק פה לכתב אבי אדוני הראש, זל, זה אבא של הטור, איך בכל זאת זה עובד. מי הוא נראה, ופה אני רוצה לראות את הגישה ההלכתית שלו, כי היא חשובה. כן, הרי הרבה אתה אומר, לא נראה לי הגיוני להגיד מיום כיפורים שעבר, הדיר הכיפורים זה, כי ככה לא עושים את רן נדרים. רוצה להתיר נדרים, תבוא, נדבר, נתיר או לא נתיר. ואז רבי אתה משנה ואומר, לא, אנחנו מדברים על העתיד. יום הכיפורים זה, עד יום הכיפורים הבא. אחר כך בסידורים, מחזורים, יש קצת בלבול. יש כאלה עם יום הכיפורים שעבר, יש כאלה גם זה וגם זה. זה בעצם הוויכוח הבין אותם והראש. וכתב, אבי אדוני הראש זה, ומי הוא נראה כמנהג הקדמונים, ובלשון כל נדרים מוכח שנתקן על נדרים שעברו עליהם בשנה שעברה. ומתירים אותם כדי להינצל מהעונש, ולכך אומרים אותו ג' פעמים. ואז הוא מוסיף, לא יעריך. הראש אומר פה דבר מאוד חשוב. אתה רבי אתם צודק, יש לך קושייה, הערה, מה זה התרה נדרים, אבל זה מנהג קדמונים. עם ישראל נהג את זה דורי דורות, אנחנו הולכים עם זה. לפני שאתה, גם רבי אתם שהוא גדול ועצום, אנחנו לא מבטלים דברים. דברים שעם ישראל עשה, אנחנו ממשיכים. עוד דבר זה גם לא מזיק, זאת אומרת, זה לא שנוצר נזק, כי בכל מקרה צריך להשתדל לעמוד בנדר, עוד מעט דרך גם עושים איזושהי אתרה, אבל לא לבטל, לא להגיד זה לא בסדר, זה נוסח שמופיע בסידור. למה זה? כי גם היום יש כל מיני חכמולוגים שאומרים, זה לא נכון, וזה טעות, וזה מנהג שהשתרבב, והסבתא לא יודעת מה שהיא אומרת, ואז מה אם סבתא שלי נוהגת משהו, אני מזלזל בזה, כמו שמעתי על מנהג פעם ראשונה. אנשים לוקחים ביצים ממישהו, לא מחזירים ביצים. אמרתי משהו כזה? עין הרע. פעם ראשונה שמעתי את זה. לא, לא יודע. אז אם סבתא שומעת אצלנו במשפחה, לא נותנים ביצים בהשאלה, לא יודע מה, בסדר. תכבד את הסבתא, אתה לא יודע. אתה יכול לדעת עם מנהג בטעות, מנהג שטות. יש רמה בהלכות פורים, הלכות מגילה. מדבר על המנהג להכות את המן. אני לא יודע אם זה היה בזמן המגילה, בזמנו, היו לוקחים מן עץ, כותבים עליו המן, נותנים לו מכות. הרמב"ם שולחן ערוך כותב, לא לזלזל במנהג הזה. לא מבטלים שום מנהג, להגיד שזה מנהג של טעות, של שטות, של... אלא כן, זה מנהג נגד ההלכה, זה מנהג לא הגיוני, אבל... נכבד, זה מה שהראש אומר. נהגו לומר בכל נדרי על העבר, בסדר, אנחנו הולכים עם זה. אבל עדיין צריך הסבר. אז אני רוצה ברשותכם לעבור פה לבית הספר למטה. בפסקה האחרונה בפסקה של הראש
בסוף יום המבואר בדבר הבישור, כן? הוא עונה לרבנו תם, מה זה הסיפור הזה שאתה בא ואומר משפט ומוחק את כל הנדרים של שנה שעברה. זה לא עובד ככה. אולי ברשותכם, זה נגיד לשורה לפני האחרונה ונגיד לכם יותר מהבעתיות פה. תראו בשתי השורות האחרונות דעת הכל בו, כתב הכל בו, אחד הראשונים. טוב ויפה שאותו שליח ציבור, כן, אותו שליח ציבור שאומר בכל, כל נדרה, אם יש בידו שום ספק שבועה ונדר, שיתירו לו שלושה אנשים בטרם רדתו, כן, יורדים לפני התיבה, ויהיה זכאי. מה שבעצם הכל בו אומר, הוא מדבר על שליח ציבור, אבל זה הלכה למעשה, אני זוכר שרב אליהו זצ"ל חוזר את זה כל שנה בתקופה הזאת. הכל נדרה והתרה נדרים, אנחנו אומרים את זה בנוסח. והנה דונה רבותיי, כי מצד הדין זוכים, המתחרה צריך לפרט הנדר, אך אי אפשר לפורטם כרבים מהם, אבל כן, נהנה ביניכם, כאילו הייתי פורטם. מה זה הכאילו הזה? אתה רוצה לפרוט, תפרט. מה אתה כאילו? לא יודעים פה על כאילו. אני כאילו אוכל, כאילו ישן, כאילו יש לי כסף. אם יש לך מה להגיד, תגיד. אמר הרב אליהו זצ"ל, לפני שאתה הולך לעשות התרת נדרים, לפני כל נדרים, לפי התרת נדרים, תשב עם עצמך ותחשוב פה עכשיו, האם יש נדר שנדרת. עכשיו נדר זה לא שאתה אומר, אני נודר כך וכך, אלא אמרת, אני לא אוכל בשר, אני פעם בשבוע מתקשר לסבתא, אני אומר 10 פרקי תהילים כל יום. זה הנדר. תזכר אם אמרת משהו כזה, אולי אפילו עיני העולם. אגב, יש משפט שהוא נראה נדר, אבל הוא כנראה לא נדר, אחרת כולנו מסתבכים. יש משפט נפוץ בעם ישראל, אני אחזור אליך. כמה אחוז מאלה שאומרים, אני אחזור אליך, זה קורה? אני אחזור אליך. זה נהיה משפט כזה דוחה, כמו מסנן, אני אחזור אליך. אז אני פעם לימדתי זכות שכל מי שמע אני אחזור אליך זה אולי, במקרה הטוב. זה משפט כזה, כל נגיד אני לא יכול לדבר עכשיו אז אני אחזור אליך. כי לכאורה זה נדר. אם אתה מתחיל אני אחזור אליך, זה נדר, חייבת. אז כנראה זה לא באמת, לא באמת התחייבות. אז אם אדם, לא נדבר אני אחזור, אם אדם באמת זוכר שהוא התחייב, או מילה כתוב שנהגת שלוש פעמים, בצורה מסודרת, התחלת ביום ראשון, שני, שלישי, לומר שלושה פרקי תהילים אחרי התפילה, אחרי מנחה, אחרי שרית, אחרי ערבית. זהו, אם לא עמדת בלי נדר, זה הפך לנדר. אז תיזכר, ואם באמת יש רעים כאלה ויש, תעשה דבר מאוד פשוט, תלך ליהודי תמיד חכם, עוד שניים, תגיד לי תשמעו, אני לקראת ראש השנה, או סתם, לא, בלי קשר, יש לי איזו התחייבות, נדר, תתעץ עם הרב אם זה נדר או לא. אם תגיע מסקנה של נדר, תספר להם בעברית מדוברת. אני התחייבתי פעם בשבוע להתקשר לסבתא שלי ואני לא עומד בזה, אני מפחד שאני אעמוד בזה. אני רוצה להתקשר לסבתא להגיד שבת שלום, אבל לא תמיד אני מצליח. אני רוצה שתתירו לי, לא רוצה סיפור עליהם בתור נדר ופעם אני אשכח או לא יודע מה. אז יגידו, למה אתה, זה יפה להתקשר לסבתא פעם בשבוע. לא, אני לא תמיד יכול ואני אדמתי אחרי צבא ולא יהיה לי זמן וזה, בסדר. מותר לך, מותר לך, מותר לך, לך לדרכך. אחרי שעשית את זה, תבוא לכל נדרה, תבוא לתרן נדרים, תגיד, הנה מצד הדין, הפרד צריך יש על לפורטם, כי ניסיתי, הנה, זה מה שעלה לי בראש. אני מניח שיש עוד כמה התחייבויות שאמרתי ושנהגתי שלוש פעמים ואני לא זוכר, ושזה, אני אעשה את הכל נדרה. גם לרשום משהו, זה נקרא נדר? אותו דבר, כן, זה לא משנה. זה גם מוצא לפועל. כן, כשאדם כותב, אני מתחייב לומר חמישה. אני מתחייב לקחת את מצד אם זה דיני אמנות זה משהו אחר, התחייבות אמנית זה סיפור אחר. לא, לא אמנית, סתם. כן. למישהו משהו. אתה מקבל לעצמך איזשהו עניין, כן, אותו דבר. אז אתה בא לשלושה. דרך אגב, אם לא נעים לפרט, לא תמיד נעים לפרט כל מיני התחייבויות, אז כתוב עליך שאפשר לקחת את המתחכם, להגיד לו הרב, ככה וככה וככה, רוצה שתתיר לי, ואז הרב, אני עשיתי את זה כבר יותר מפעם, קורא לשניים, אומר להם, שמחו עליי, אל תשאלו שאלות, הוא בא עם משהו, ואז הוא יבוא ויגיד, אני רוצה שתתירו לי את הדברים שדיברתי עם הרב, ואז שלושתם יגידו, מותר לך, מותר לך, מותר לך. אם אתה עמד לא פעם, אבל בלי נדר, אז כאילו... אתה מסדר, נכון. רגע, אם אנחנו נדעת כותב מטרות, נגיד, סתם, לא לשכוח לדבר עם שלמה, לקפור, זה בשביל נדר? לא, אני חושב שזה, צריך לראות לפי האווירה גם, כמו שאמרתי, אני אחזור אליך, זה... לפי מין תזכורת, השתדלות, אני אשתדל ללמוד כל הסדר, אשתדל לא להפסיק באמצע הלימוד, אשתדל להגיד לגמור את התהילים פעם בחודש. כל מיני השתדלויות כאלה, זה עבודה שלנו כל הזמן. אני מדבר על התחייבות.
כשאדם רואה שהוא לא מספיק דבר עם הסבתא שלו, אז הוא דק, מתחייב. אני מקבל לעצמי כל שבוע טלפון לדודים. זה התחייבות, זה לא... אני רוצה לחזק את הקשר המשפחה, וזה באמת יפה וחשוב, וכדאי ש... צריך לפי הסגנון, איך שהדברים האלה נאמרו כחום. זורקים הרבה התחייבויות וציפיות מעצמנו, ואני לא רוצה לדבר לשון הרע. אומרים, מתפללים על זה, אבל נדר זה משהו יותר כובל, משהו יותר מחייב. אז בדיוק שזה שהתרה נדרים, בגלל שכל המצבי ביניים האלה, בסדר. אבל אני אומר שום, משהו ספציפי שאתה זוכר, אתה לא יכול, זה לא יעזור גם. אתה לא יכול להגיד, יונה ביניכם כאילו הייתי פורטה, מה זה כאילו? תפרוט. זה מה שאומר הכל בו, שלך ציבור, שהוא מייצג את הציבור. לפני שאתה ניגש לתבלה, בבוקר, יומה לפני, תיקח שלושה, תגיד לי, תשמע, אני הולך להיות שלך ציבור בליל יום הכיפורים, מה, אני אגיד כל נדרי וזה, כשיש לי איזה נדר ברור, אפילו ספק, תתירו לי. זה בעצם הקושי של רבי נותר וכולם בעניין של, ה, של מה שהיה. למה שאתה אומר משהו סתמי, וברור שאתה לא מתכוון לנדר, כי אם אתה אומר למישהו אני אחזור אליך כדי לנפלף אותו, אתה ממש לא מתכוון לזה. נכון. למה זה הופך לנדר? למה צריך כאילו, הרי לא נדבת לפה, אבל אתה כן צריך לעשות אתרה על משהו שבכלל התכוונת אליו. בכלל לא חשבת, ואפילו חשבת בכוונה שלך, בכוונה אפילו חשבת ההפך מזה. קודם כל בדרים, מי שמעת מסך לדרים דפים, מעכשיו הולכים לפי הפה. כשיפתח חזר מהמלחמה ואמר ראשון שיצא מדלתי ביתי ומקריב אותו עולה, הוא ממש לא התכוון לבת שלו. אבל הוא אמר. והדבר הראשון שיצא מהבת שלו זה הבת שלו, הוא הסתבך, והיה צריך לעשות אתר נדרים, והוא התעקש לא לעשות. נדרים הולכים לפי הפה. זה העניין של כל נדרי, שאני מבין שמה שמצאים מהפה, אני אחראי על מה שיצא. אלא אם כן, נתן לי דוגמה, אני אחזור אליך שזה קוד. כל ברדת מבין שאני אחזור אליך בטלפון, זה אמירה כזאת. אבל אם אדם אומר, אני הולך להגיד שלושה פרקי תהילים כל יום, יכול להיות שהוא יתכוון, כשיצא לי, אבל אמרת, אני צריך לעמוד בדיבור שלך. אז תגיד, בלי נדר. תגיד, אני אשתדל, לא צריך, אפשר להגיד, אני אשתדל. לפעמים בלי נדר זה נשמע כזה שרת מוחייבות. אני אשתדל. זה אמיתי, אני אשתדל. אני לא יודע, אני לא יכול להתחייב שאני כל יום אני אעמוד בזה. אתה לא בא... בעזרת השם, זה תופס כנדר, אני בעזרת השם. אנחנו אומרים, קודם כל בעזרת השם היום הוא כבר נהיה אינפלציה, אנשים אומרים את זה על כל דבר קטן. אם באמת אדם מתכוון לזה ואמר, אני מקווה שהשם יעזור לי ואני אצליח לקום כל יום רבע שעה לפני התפילה, אז זה לא נדר. אבל אם אומרים, בעזרת השם אני קם, לפעמים בעזרת השם, אתה אפילו לא מרגיש שאתה אומר אותו. אז כשם עוזר למי שעוזר לעצמו, ברוב המקרה. אוקיי, עכשיו שלושת האנשים האלה זה גם יכול להיות שלושה חברים, שזה חייב להיות מישהו? אני חושב שיהיה ביניהם אחד שמבין אחד נדר. מה עם השבעה בצבא? זה שוב, זה כמו אני אחזור אליך. אין שום בעיה להגיד, אני לא אוהב בהשבעות בצבא שהדתיים מבליטים את הדתיות שלהם במחלקה שתיים, אני מצ'ים, מחלקה אחת חצי חצי, זה לא עובד ככה. אני לא אוהב את זה. זה ברור שזה לא שבעה, זה ככה לא נשבעים. הרס"ר לא יכול להשביע. שבעה זה, כשאני בא, אני נשבע, זה נשבע אמונים כזה. נשמעתי והקיים, אנחנו לא שרים את זה, נשמור משפטי צדקך, נר לרגלי דבריך, אנחנו אומרים את זה, פרק קוף יתן בתהילים, זה התחייבות כזו. אין עם זה בעיה, מישהו כתב איזה פעם מאמר ארוך, אז אני כבר היום משהו כזה מגזרי. אז כאילו מותר? כן. נגיד אני נשבע? כן. כי זה כבר אני אחזור אליך, זה... הרי מי שנשבע לא מאוד איזה, אם מחר הוא ישבור שמירה זו, שמועה וצריך... תגיד זה בהכנה לצבא, בסדנה. אני אומר את זה, כשמגן לטירונות זה כבר נהיה ככה, משהו כזה. אני דיברתי עם איזה רב צבאי פעם, אמרתי לו שדבר על זה, אבל זה כבר עבוד. טוב, אז פה נסיים את העניין הזה שמשהו מיישב בבית יוסף. כן, בפסקה, ואני בפסקה האחרונה, בסוף יום עבר מדבריו יישוב. מה שהוקשה לרבי נתן, זה מה שהקשה דבינן חרטה. כן, מה זה הכל נדרה? אתה מתחרט? אתה מסביר? הוא אומר, כן, אנן צעדי, אנחנו יודעים, ברור לכולם, דכל מי שעבר נדרו, הוא מתחרט מעיקרו, כדי לייצא מן העונש. בזה אני אומר, אנחנו צריכים להבין, שכשאני אומר כל נדרה, כשאני אומר, שימו לרבותיי, כל נדרה וזה, אני מתחרט. זה בדיוק אני עושה את הרנדרים, הרי מה זה שבת הרנדרים? אתה מתחרט, אני מתחרט בזה, שהתחייבתי
ולא אמרתי לנדר, לא לאכול בשר, לעשות ככה וככה. זה בדיוק מה שקרה בכל נדרה. אחרי אני משהו צריך להבין. כל נדרה זה לא לעמוד מהצד ולצפות בתפילה, אלא לבצע עתרה נדרים שכוללת חרטה, אני מתחרט, כמו שאנחנו אומרים, פה נקשה ונקעתי בעוון נדרים ושבועות. ומה שיוקשה דיבין על שלושה דיוטות, הרי עתרה נדרים לפני שלושה, זאת אומרת, הראש פלדר, הרי כל הקהל אומרים אותו איש איש בלחש. לכן אמרתי אם ישנם בורם אומר, זה הבית יוסף, כל אחד אומר, כלומר כולנו הדיינים של כולם, כולנו המתירים והמותרים של כולם, וגם החזן הקהל מתירים, גם החזן שומר בקול, זה שהקהל, כולם פה ישראל ערבים זה וזה, כולל עם העברינים, כולם ביחד, כולם מתירים, כולם מותרים. עכשיו, הוא אומר, בעד צריך לפרט את הנדר, זה מה שיפריע לראש, מה אתה עושה צחוק? אתה אומר כל נדרים, תפרט. היינו, כשהנדר בא לפני החכם, להתיר לו נדרו, אולי נדר דבר מצווה, ולא יתיר החכם נדרו. כשאתה בא עם נדר מוגדר, תסביר, החכם ישמע, יגיד לך, אני מתיר, לא מתיר, תעשה, אל תעשה. אבל פה, כמו שמדבר על משהו שאני לא זוכר, שאני ירא, פן נלכדתי, לא זוכר, לא, אי אפשר לפרוטם. ממילא אי אפשר לפרוט, ואז יש התרה הכללית. אבל אני אומר שוב, אם יש נדר מוגדר, להתיר אותו, וכשאנחנו בין לכל נדרה אנחנו מתחרטים, זה בדיוק העניין שהתרה נדרים, מתחרט על זה שאמרתי, חומרים זה, אבל להבין, שהתחבתי בנדר, כי אני לא רוצה להיקשל ועבור נדרים, ולהנש וכו', וכנ"ל לגבי הקבלה לעתיד. מסירת מודע, אני מתכוון לומר, שגם בטעות יצא לי מנהג שלוש פעמים, או בטעות יצא לי התחייבות, אני עכשיו מצהיר שזה לא נדר. יתפוס, לא יתפוס, אני לא יודע, שנה הבא אני אתפוס מסע התרה נדרים, אולי, כמו שאמרתי, כשאני אדור בעתיד, אני אזכור את המסירת מודע ובכל זאת אני רוצה לדור, לכן עשה התרה נדרים. אבל גם מסירת מודע וגם התרה נדרים זה אמירה הלכתית, או של התחרטות על מה שהיה עד עכשיו, בבקשה מבית הדין שזה יפסיק להיות נדר, את הדברים הטובים אני רוצה להמשיך לעשות, ולא בתור נדר, וגם מסירת מודע זה הסבר, כשאני אגיד בעוד שבועיים, כשאני אעשה כך וכך, זה לא נדר. למרות שבאותו רגע, חבל, אבל שכחתי להגיד בלי נדר. זה העניין, אז בפועל, כמו שהראש אומר, מנהג ישראל באמת להגיד, גם יום הכיפורים שעבר, גם אומרים יום הכיפורים שיהיה. בהתרה נדרים שאנחנו עושים, אנחנו אומרים גם את זה וגם את זה, אז צריך להבין ותכנס, כמו שאמרנו, לכל הפרטים של הדברים האלה. יש נדרים שאי אפשר להתיר, כמו שהוא אומר פה? נדרים שאפשר לפרט, כשאתה בא לבקש ספציפית, כן. אם אתה בא לרב, אתה אומר לו, אני התחייבתי לא לדבר בתפילה, אני רוצה שתתיר לי. אני לא הייתי מתיר לי. תחפש מישהו אחר. למה להתיר לך? דבר בתפילה. אני יכול להגיד, התחייבתי לא לדבר בתפילה, כולל בשבת, כשיש שיעור, ואפשר לדבר משהו, אז הרבה יגיד, טוב, אם זה מה שאתה רוצה, מותח לדבר שם בין הכנסת ספר תורה, לא יודע למה. יש דברים שלא תראו. אדם מתחייב להתייחס סדר בכבוד להורים שלו, שזה חזה מצווה. אבל התחייב בגלל שהוא הרגיש שהוא חלש בכבוד אביהם, אז לעשות פעולה כזאת וכזאת, והחכם רואה את זה כדבר הגיוני, אפשר לעמוד בו, למה שיתר לך? תעשה אותו. נדר, תעמוד מאחר דבר. הוא אומר, אני לא אוכל לעמוד בזה, כי אני ככה וככה וככה. בסדר, נתיר. כאן הוא צריך לפרט ולנהל דיון. הכל נדרה, זה לא לפרט, זה לא דיון, כי זה משהו כללי כזה, דברים שאני לא זוכר אותם.